Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. חלומות תתגשמו אם נחגוג ונרקוד עד הבוקר. Happy birthday to you. שהשנים יעברו בכיף, בשמחה ובאושר. It's a sad long way share. זה בא לי פעם בשנה. Happy birthday to you. חלומות תתגשמו אם נחגוג ונרקוד עד הבוקר. Happy birthday to you. שהשנים יעברו בכיף, בשמחה ובאושר. Happy birthday to you. חלומות תתגשמו אם נחגוג ונרקוד עד הבוקר. Happy birthday to you. שהשנים יעברו בכיף, בשמחה ובאושר. Always. מה נקנה רק, מה נקנה רק מתנה. מה נקנה רק, מה נקנה רק מתנה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לנשמה שלנו. חג שמח וזר פורח, היום יום הולדת חגיגה. יאללה! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לנשמה שלנו. חג שמח וזר פורח, היום יום הולדת חגיגה. הופה! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לנשמה שלנו. חג שמח וזר פורח, היום יום הולדת חגיגה. שתזכה לשנה הבאה עד 120 שנה. מזל טוב נועצ'קה שלי, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שתמיד תישארי כזאת מצחיקה, יפה, מושלמת, חכמה ועם ציונים של מאות רק, ואם יש פחות אז לא לבכות, הכל טוב, ושהכל יהיה תמיד בסדר, ושתמציאי עוד לעיתים ושהם יהיו מפורסמים, ושתגיעי לאירוויזיון, שנעבור למופת. מזל טוב. נועצ'קה שלי, גברתונה, הנערה הכובשת והפרטית שלי. יום הולדת 12 שמח. אני מאחלת לך הרבה בריאות, אושר ואושר ביחד עם היקרים לך. תמשיכי להיות הילדה שאת, הכובשת, המצחיקה, האכפתית והמסוכנת, שתמיד יודעת לבוא עם החיבוק, האוהב והמנחם. תודה עלייך, תודה שהראית לי מהי חברות אמיתית, טובה וכנה, בלי חרטות ושקרים. אני מאחלת לנו שנמשיך לרחל, לחייך ולצחוק ביחד, ללמוד 80 שעות למבחנים, ותמיד ללכת להופעות של הודיה. אני אוהבת אותך, סומכת עלייך, ומאחלת לנו שנמשיך לממש את החברות שלנו ולצבור מלא חוויות ביחד. אל תשתני לעולם, תזכירי שאת יחידה ומיוחדת, ואף אחד לא שווה שירד דמעה אחת מהעין שלך. אני אוהבת, תמשיכי להיות הפרפקציוניסטית שלי. לילוה יקרה, המון המון אושר, שמחה, הצלחה ונחת. עד 120 שנה. נועצ'קה יקרה, מזל טוב, הגעת לגיל בת מצווה, אנחנו מאחלים לך המון בריאות, אושר, הצלחה,
שתמיד תהיי מוקפת בחברים טובים ונאמנים. Слушай, сама мой папу. תמשיכי להיות מקסימה כמו שאת. אוהבים אותך המון. נועצ'קה נכדה יפה שלנו, נערה מקסימה. אנו התאספנו כאן היום ומתרגשים יחד איתך. אנו מתרגשים כי התינוקת של סבא וסבתא חוגגת בת מצווה. נכדה אהובה שלנו, נערה מדהימה. היום את עושה צעד חשוב לקראת גיל הנעורים, ואנו רוצים להודות לך במספר מילים. תודה על האור הגדול שהבאת אל תוך חיינו. תודה על היחס חם. תודה על השעות רבות של אושר ושמחה. ובעיקר תודה על מי שאת. נכדה מיוחדת שלנו, נערה אלופה, תמשיכי להיות בדיוק כפי שאת, תמשיכי להיות ילדה למופת. והכי חשוב, תמשיכי לגדול לתפארת. אוהבים אותך מאוד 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 סבא בוריס וסבתא סימה. יקרה, המון מזל טוב לרגל בת המצווה שלך. בריאות, אושר ואושר, תמשיכי להיות ילדה יפה, חכמה, מוכשרת. לא רואים אותי. לא רואים אותך? תגידי לה. החתאיות, אני אוהב חתאי, נעשית איתנו חתאי, ברכה לנועה, אמי. לא ככה. ליאו, מה אתה מאחל לנועה לבת מצווה? מה אני מאחל לה? שיהיה לך בריאות ואושר ומזל טוב המון. ותמשיכי להיות ילדה יפה, חכמה, מוכשרת, כמו שאמרתי. ואת תמיד 100 בהכל, גם כשזה לא עצום 100. שתמשיכי להיות ילדה יפה כמו עצמאית לבד. מה רצית להגיד לנועה? אני אוהבת אותה וחיבוצים ומתנות וברכה ומתנה. ואוהבים אותך ותמשיכי להיות מושלמת כמו שאת ותוותרי לעצמך. זה בסדר להיות 100, גם כשהציון על הנייר הוא לא 100. את 100 כי את עושה תמיד את המקסימום. ואת אלופה ומוכשרת. מה מאיה מאחלת לה? מה מאיה מאחלת לה? בוא נבדוק. שתמשיכי להיות לבד ותעשי הכל לבד. מזל טוב, גאוש אהובה שלי, אני אוהבת אותך, שתמשיכי להיות מדהימה כפי שאת, ערכית, רגישה, טובת לב, חברה טובה, בת טובה, בן אדם מדהים כמו שאת. מאחלת לך אושר, בריאות, רוגע, אהבה, שמחה והגשמת כל החלומות. מזל טוב עד 120, מזל טוב. אושר ואושר! מזל טוב עד 1300. אושר, מזל טוב. תמשיכי להיות כמו שאת. שכל החלומות שלך יתקשמו. נועה, מה קורה? כל טוב, מה יקרה? המון מזל טוב, בריאות, אושר ואושר, הרבה רוגע, גם נחת. ציונים יותר נמוכים מ-99 הם גם בסדר, כן. קחת את הכל בקלות ובהצלחה בשנה הבאה. אמן. מזל טוב לנועה, מזל טוב לנועה, מזל טוב לנועה, מה את